זה העירייה החדשה, עניין העירייה החדש של קלגרי. ואני מניח שהדגלים הם של הסטייטס, של קנדה. וזה יוצא הקריסמס שמקשתים אותם בדצמבר. רוב קלגרי זה משפחה שלו. אז אני מבקש תוציא את היד משם. זה חבר הכי טוב שלי. אז היא באה בתיאור. זה החבר. אלה שיושבים ושוקים דעות בטורונטו שהתחילו אז לקנות את ה-CN. והם בנו לעצמם את הגדל הטלוויזיה הזאת. למה להגיד את הדם מסתובבי כמובן. ופעם היינו עולים לפה. איזה פירה, זה גם משרדים? צ'יינאטאון בקלגרי, ויש פה איזו רפליקה של מקדש השמיים בבית דין. נראה שעברו כמה שבועות מאוד חמים. מתי יתחיל לרדת פה פעם? הטריטוריות של נקראות יוקון והטריטוריות הצפון מערביות של קנדה. זהו חבר'ה, אנחנו מתחילים להיכנס לזה. המרחק גדול. אתה רואה אותי נוסעים? זה מחוץ לעיירה ששמה בן. גם מנוואנקה. הרגע יש שם סכר. And also, this has a lot of sediment from limestone. Makes it that color. פה למטה צריכה להיות בף. Oh, yeah. Oh, yeah, the sun came out. Where are we getting line? זה מפלון על נהר הבור שעובר פה בהרבה מקומות, כולל, איפה היינו היום הבוקר? קלגרי, הנהר של קלגרי, פה אנחנו ליד בנף.
shooting, though. Who the hell is Hoodoos? And שאלו את האינדיאנים, האינדיאנים אמרו להם, שאלו את האינדיאנים, מה זה אמרו זה הודוס? מה זה הודוס? זה זה, מה שאתם רואים. זה כמו עם הילדים ששואלים, איך הוא מחיה הזאתי? זה שורדים, נכון? אחת, הוא נבוא לי לך נראה את המראה. שיוצאים וכאילו פותחים אליהם את הלמוד. הנה. כן, כן, כן. איפה עומד? איפה עומד? בוקר טוב רוקיס. קרחון מורן, הנה פה רואים את המורנה, קרחון שפעם דחף את הסחף הזה, והיום הקרחון כבר איננו. השמש מהירה על השלג. מה? Zrobić panoramę, tak o. Z drugiej strony jest też piękne. Zrobić panoramę. Z drugiej strony.
W internecie tego nie ma. A nawet jeśli jesteś. אז הוא רק יכול אומר לו, תגיד, אם זה עושה לך בחילה, מה אתה דופק כל כך הרבה? אגם MRI. תכף אני צולם אותך על הרקע. ומפה הוא מוזן? כן, כאן האבקל שהוא מקבל לב. הסתכלו על רמי. כולם. למה רמי, מה קרה? אני אבקור כל אחד ב$100. פרסי או לא פרסי, רבותיי? עוד הוא יקפיא גם את זה בדרך. תסתכלו שם, מצד שמאל אפשר לראות את הקרחון שמזין. רואים כאילו עבר שם איזה... טרקטור, כן, חתול. חתול שלג אם תרצו. כן. זה לכלוך. הטבסקה, הקרחון נקרא הטבסקה. שיפוע של 32 מעלות. 300 מטר זה עובי הקרח.
טבסקה על נהר הטבסקה, שבאה מקרחון הטבסקה שהיינו עליו קודם. מוזרק כמה קוב מים פה בשנייה, זה נראה מאוד רציני. גם נקרא פטרישיה, שזה אחד מטר מתחתנו זורמים המים שפעם זרמו במפלס שלנו. כן, של איתם, שזה הנשר האמריקאי, אבל הוא עכשיו לא בבית. איפה הילדים? כן, תראי, ב-12, הגברה פי 12, אין ספק שרועדים, זה המגבלה של המשקפת בצד היתרון. כנראה שראו איזה דוב שם, וכולם עומדים בשביל לראות את הדוב, אולי יחזור, שבטח הדוב היחיד שאולי לא יצא לחופשה, כל היתר כנראה יצאו לחופשה שנתית. מה זה אינו? הממוצע הוא 50 מטר.
הרחובות של הדודים. והנה זיזה. אנחנו כבר בבריטיש קולומביה וזהו הר רובסון מעל 4,000 מטר שהוא הגבוה ביותר ברוקיז הקנדי. עכשיו 100 שנה לפארק וכתוצאה מזה ארגנו כאן מין תצוגה של מכוניות ישנות מ-1920 בערך וחדשות יותר. זו מכונית מ-1929. כנראה פי 1913. לא, לא, ליד האוטובוס, יש פח דובים. יש לי דקה. מה? דקה בטריה. יופי, זה משהו, אה? איזה גובה. זהו מפל דאו גון.
זהו מפל אל מקן הגבוה ביותר בקנדה, 141 מטר. תראי איפה הזכרת אותנו. גם קודם הזכרת את יופי. היא מתח משתעלת. כן. אילנה מצחיקה אותי, היא חושבת שיוסי לוי יכול להחזיק בטיול כזה. אין, מייל. וואי, אין, זה משהו. הנזל וגרטל. הנזל וגרטל. Insisting that the world keeps turning